אני צביקה גפן, גרייף לשעבר, הייתי חשמלאי צוללות, חשמלאי בתנין, גם השתתפתי בקרב באלכסנדריה, אחרי השתחררתי, הלכתי ללמוד רפואה, אני כירורג כללי במקצועי, ונשוי עם 5 ילדים ותשעה נכדים, ועדיין עובד משרה מלאה, כבקר בתי חולים של המאוחדת. קודם כל אני נהנה שאחרי 59 שנה אנחנו נפגשים ומצליחים פחות או יותר להכיר אחד את השני. עם הפתקאות ששמו פה. אני השתחררתי ב-68, נסעתי ללמוד רפואה באיטליה, גמרתי רפואה, חזרתי לארץ, התמחיתי בכירורגיה, עבדתי 10 שנים בכירורגיה בבני ציון, בית חולים חיפאי, ולאחר מכן הייתי 24 שנה מנהל רפואי של קופת חולים מכבי, יצאתי לגמלאות, מאוחדת לקחה אותי, ואני כבר 8 שנים עובד משרה מלאה ומאוחדת כבקר על בתי חולים, והמשרד שלי הוא בבית חולים בני ציון, איפה שהתחלתי. מילואים עשיתי בחיל הים כרופא, עשיתי גם קורס קצינים, והייתי יוצא, ביקשו ממני לצאת למבצעיות בעיקר, הייתי יוצא, חתמתי להם שאני רוצה מילואים מתי שהם צריכים קוראים לי, מנהל המחלקה שחרר אותי כל הזמן, עשיתי מילואים עד גיל 46 בחיל הים כרופא, ונפלגתי בכל... לא אפשר הצוללות מסתובבות היום, אבל פחות או יותר גם שם. על סטילים, עברתי את סואץ, הורדנו סטיל מחיפה לאילת, וכו' וכו', הייתי תמיד רופא של המבצעיות. תודה רבה.